במרחב הפנימי שלנו, לכל אחד מאיתנו, ישנם חמישה חושים, כמו שיש לנו חמישה חושים שמסתכלים חוצה. החושים אוספים מידע. הראייה, השמיעה, הריח, הטעם, החישה וחוש שיווי המשקל שהוא החוש השישי. יש עוד חושים שאינם תלויים באיברים פיזיים. במרחב הפנימי, שהוא הרוח, המרחב הרוחני שלנו, יש לנו גם כן את אותם חושים שמופנים פנימה. יש את הראייה שקשורה לדמיון, את השמיעה שקשור לדמיון הקולי, השמיעתי, יש לנו ריח וחישה וגם טעמים. ויש לנו גם שיווי משקל. אלא שחוקי שיווי המשקל במרחב הפנימי שונים מאשר במרחב הפיזיקלי החיצוני על פני כדור הארץ. אז אני מזמינה אתכם לעצום עיניים ולהתבונן פנימה. תראו פרח. שימו לב מה צבעו. נסו לחוש את ריחו. הקשיבו לרוח שעוברת ומניעה אותו. וראו לידו פרי. בדמיון הרימו את הפרי, הריחו את ריחו, ניגסו בו וחושו את הטעם. עכשיו זרקו את הפרי לשמיים ונסו לעוף אחריו בדמיון. אתם רואים שכל החושים נמצאים בפנים, הם יכולים להיות מופנים פנימה ולראות ולהכיל ולחוש עולם ומלואו שקיים במרחב הפנימי. וכמו כן, אתם שמים לב שבמרחב הפנימי אין לנו כוח משיכה, אין גרביטציה. תודה רבה ולהתראות.